עשיו, בוא לאביך, בוא. עשיו, תראה איך קשה לאבא שלך, עם הטבע הקשה פה, ועם התנאים. בוא תצוד לי את המזון שאני כל כך אוהב. בכיף אבא שלי. שמעתי שיש ברית מאוד חזקה בין יצחק לעשיו, וזה לא מוצא חן בעיניי. הקשבתי לשיחה ביניהם. אני אעשה הכל, אבל הכל, כדי שיעקב יזכה בברכה. יעקב! תקשיב, אנחנו צריכים לדבר, אבל ממש ברצינות. הקשבתי לשיחה של עשיו ויצחק. יש ביניהם ברית חזקה, זה לא מוצא חן בעיניי. אנחנו הולכים לרמות את שניהם. הוא ביקש מעשיו להביא לו שני גדיים, שיצאו לשני גדיים ויכין לו אוכל. אתה הולך להביא לי את שתי הגדיים שנמצאים שמה, ואני אכין לו את המתנים שלו, שהוא אוהב, ואתה תגיש לכסף. אבל יש בעיה, עשיו הוא שעיר ואני ממש חלק. אל תדאג לזה, אנחנו נדביק לך את הפרווה של החיות. לך. רגע, התבלבלתי בתקופות. זה יותר טוב. שפוך את הדבר האדום הזה לגרוני. אבל יש לי תנאי אחד. מה התנאי? המורה שלך עוברת לבד. בסדר, אני אביא לך. שווה לי אני נשבע באלוהים. ברוכים הבאים למשימת הבכורה של הישרדות. במשימה כיום הפרס הוא יוצא דופן. הזוכה יזכה ביכולת להתחזות לאחיו. עליכם לרוץ כל פעם מחדש על מנת לאסוף פתק אחד שמכיל אות. בעזרת הפתקים תצטרכו להרכיב את המילה בכורה. הראשון שיסיים להרכיב את המילה ינצח בדו-קרב ויזכה ביכולת להתחזות לאחיו. מוכנים? צאו לדרך. עשיו כבר עם הפתק הראשון, יעקב גם כן מצליח להשיג. עשיו כבר מצליח לשים את הפתק השני, יעקב גם כן. עשיו עם הפתק השלישי מנסה כבר להרכיב איזושהי מילה, יעקב עדיין מפוזר. עשיו מחזיר את כל הפתקים. לא, רגע, איפה האש שלי? אז התחלנו את המשימה, ופתאום, בסוף, שאני כבר הרכבתי את כל המילה שלי כמעט, הייתה חסרה לי אות אחת. ומה אני ראיתי? שפספסתי את ההי, ולא מצאתי אותה בשום מקום. איך זה יכול להיות? אז מה שעשיתי, כדי לוודא שאני בוודאות אזכה במשימה, גנבתי לעשיו אות, את האות ה'. כל זה היה כדי לוודא שהוא בחיים לא יצליח להרכיב את המילה בכורה, ובחיים לא יצליח לנצח במשימה. לעשיו אין A. עשיו לא השלים עדיין את המשימה. ליעקב יש את היכולת לנצח, והוא מנצח. האם יעקב באמת הצליח לנצח את המשימה? יש לנו כאן את המילה? האם יש לנו כאן את המילה? בכורה. ויעקב מנצח את המשימה וזוכה ליכולת להתחזות לאחיו. לא מאמין שאני הפסדתי לאחי הקטן יעקב. אני לא מאמין, איזה בושה, איזה בושה. היה לי ממש ממש קשה
להיות עם התחושה שאני הולך לשקר לאבא שלי ולרמות את אחי. אבל אני אתגבר. הנני כאן. מי הוא העומד מולי? זהו בנך הבכור עשיו. אני הבכור עשיו. הכל קול יעקב, והידיים ידי עשיו. האם אתה עשיו? אנוכי עשיו. הגש נא לי את האוכל אשר ביקשתי ממך להביא לי על מנת שאוכל לברכך. תודה בני. ויתן לך אלוהים מטל השמיים ומשמני הארץ, ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים, וישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך, וישתחוו לך בני אמך, ארוריך ארור, ומברכך ברוך. יעקב, עשיו, אני בכלל לא הבנתי מי זה. בכלל, יכול להיות חשבתי בכלל זאת רבקה. אוי נו באמת, איך אדם זקן כמוני יכול לדעת את כל זה? טוב חברים, אז יעקב ניצח במשימה. עכשיו אתם יודעים מהי החשיבות של הבכורה. אתם יכולים לחזור לשבט שלכם. איזה שבט? אני בכלל לא יודע איפה אני. מה זה? יאללה, יאללה, יצחק!